אני אגיד לו מתי להכות. עכשיו אתה דור, נותן לו חלש. יופי, דור חלש, תן לו כמה מכות, שיגן על עצמו. גם בעיטה, דור. יופי, עכשיו אתה, קדימה תומר. קדימה תומר. יופי, הרבה מכות. הרבה. חלשה, תדבר אותו בכל הכיוונים. יופי, ובעיטה. יופי, עכשיו אתה דור. קדימה דור. בפנים תומר, שמור. תרים ידיים, ידיים מעל הראש, מעל הראש. או, או, או. יופי, תרים בערך שהוא בועט לך. קדימה תומר, עכשיו אתה. אופ, אתה תומר. כמובן. יופי, יופי, לא הוריד ידיים מההגנה, הרבה מכות. נפתח את ההגנה שלו, שמאל, למטה, קדימה, לצדדים. טוב, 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 הופ, להחליף, טוב, קדימה. טוב, יואו, איזה מהירות, כל הכבוד, כמובן. טוב, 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 קדימה, הופ, להחליף, פוס, קדימה. יופי, יופי, יופי. תן לו. יופי, טוב, תרים ידיים, כמו פנים, כמו פנים. כמוד, כמוד. רבותיי, סך הכל, תומר, חודשיים מתאמן.